על אדמות הכפר וולג'ה שמדרום לירושלים הולכת ונבנית חומת ההפרדה תוך הפקעה של אדמות התושבים. על המעט שנותר לא מוכנים החקלאים לוותר גם לא לטובת הגן הלאומי שמתכננות הרשויות להקים במקום. הצטרפנו לקבוצת פעילים שיצאו בשבת האחרונה לסייע לתושבים. איזה מין עבודה באת לעשות פה היום? עבודת אדמה. מעולה. בטח. אתה הולך לשפוך את זה? זה אותו שכבד. כל הכבוד. אתה הולך לשפוך את זה? מה? היית אצל עבודה? כן. אני פה כי... בין השאר, כי חשוב לי שהילדים שלי יכירו את המציאות השנייה שישראל מנסה להסתיר. ויכירו את השכנים שלהם ו... וגם יעזרו אם אפשר בעבודת אדמה. יאללה, תקריא לי סיפור. היה פעם כפר, ולכפר היו אדמות ועצי זית עתיקים. סבא של סבא, סבא שלי זרע אותה. הידיים שלי בשתי ידיות, אני לא יכול לתפוס אותה. אני לא יכול. השלטונות התחלפו, ותמיד היה צריך לשלם מיסים למישהו. אבל האנשים נשארו במקומם, ונולדו והולידו וגידלו ומתו, עד שיום אחד הגיע שלטון חדש, שלא הסתפק במיסים. אני בלית. 48, איבדנו את הכפר שלנו. נשאר לנו קצת אדמות. הצד ישראלי כל פעם שולט על חלק מהאדמות. הסיפור של הגדר, הסיפור של ההפקעות, הגן לאומי. אז לא נותנים לנו לחיות בשקט. אנחנו עכשיו באזור בית לחם, זה הכפר שלנו, זה קצת בעיה. לפעמים אומרים זה ירושלמי וצריכים לשלם ארנונה וזה, לפעמים אומרים זה לא. הבית שלי בירושלים, בישראל, ואני תושב הגדה. ואני לא חוקי בעיניים של המדינה. בשנת 67 הפקיע ישראל חלק גדול משטח הכפר וסיפחה אותו לירושלים. אך התושבים לא קיבלו אזרחות, ורבים איבדו את אדמתם. בשנת 2011, בעתירה שהגישו התושבים נגד תוואי גדר ההפקרדה בוולג'ה, קבע בגץ כי הפגיעה בעותרים עומדת ביחס מידתי לתועלת הביטחונית. היו מתי עצים, זיתים ועצים והכל עקרו. הבית קברות של המשפחה שלי בא בצד השני. עשו איזה מנהרה, אני צריך לעבור לבקר, אני צריך לעבור במנהרה. בג"ץ הכריח את הצבא לעשות מנהרה מתחת ל... הרי הגדר תעבור פה. הצבא תכנן לבנות מנהרה בכזה רוחב שבן אדם אחד יוכל לעבור. עוד פעם פנו לבג"ץ ואמרו, אוקיי, צריך שיעבור טרקטורון קטן. למרות הדחיפות הביטחונית שהצדיקה את הפגיעה המידתית בתושבים, החומה נבנית בעצלתיים וחורים ברבים. אך ההרס לסביבה ולאדם גדל מעט בכל יום. ואם זה לא מספיק, בשנה שעברה הוכרז גן לאומי על אדמות התושבים. בשטח המיועד אין אפשרות לבנות או לאבד את האדמה. לעומת זאת, מרכז מבקרים, חנויות וכביש נמצאים כבר בתהליכי תכנון ובנייה. בעצם מה שעושים זה מנתקים את המנזר בג'אלה, מחברים אותו לירושלים. אדמות של בג'אלה לכן נשארים בצד הישראלי של הגדר. עכשיו את כל העבודות האלה עושים לפני שהוכרע בבגץ, אבל הצבא קובע עובדות. ותוך כדי זה סולל גם את הכביש בתוך גן לאומי. רשות הטבע והגנים אישרה לסלול את הכביש הזה, והוא בעצם חותך טרסות, עקר איזה 50 עצים. על הכביש הזה לקחו לנו איזה 25 דונום, והלך בכביש. היה איזה 100-120 זיתים, שטרים של זיתים, וגם דרסו אותה, והיה לנו בית לאח שלי, גם הרסו אותה. ואנחנו באנו לעבוד על האדמה כאן, ומתקווים שיהיה שלום. במאי, קצת יותר מחצי שנה, פשוט הצבא בא, שם פה מחסום.
הצבא אומר זה נועד לסכל פיגועים. כנראה שהצבא התחיל להגן על בג'אלה מפיגועים מוואלג'ה, או על וואלג'ה מפיגועים בג'אלה. יש כעס שאתה לוקח לי את האדמות שלי, אתה שולט בי, אתה מדכא אותי, אתה דורך עליי. אז אני כעס. תקווה תמיד יש. לא יודע איך היהודים יחיו לבד. רוצים להיות בגיטו, גטו לבד, זה לא יקרה.